שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נלמד למצוא מטריצה מלחסנת עבור מטריצה לחסינה. מיד נזכר בכל המונחים. בואו נתחיל. אז יש לנו V מרחב וקטורי ממימד N, מעל השדה F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי, וגם A מטריצה מסדר N על N עם איברים בשדה F. והנה המונחים שלנו בטבלה. יש לנו תכונה, יש לנו אופרטור ויש לנו מטריצה. ערך עצמי ווקטור עצמי, אז יש לנו V שונה מ-0 ב-V, ולמדה 1 סקלר בשדה F. עבור המטריצה, U שונה מ-0 ב-Fn, והסקלר גם הוא בשדה. מה אומרת ההגדרה? עבור אופרטור T של V שווה למדה 1V, עבור המטריצה AU שווה למדה 1U. הלאה. מרחב עצמי וריבוי גיאומטרי, זוכרים? אוסף כל הוקטורים העצמיים כולל וקטור ה-0, הוא תת מרחב וקטורי. הריבוי הגיאומטרי זה המימד של המרחב העצמי. אז עבור אופרטור המרחב העצמי הוא תת מרחב של V, והריבוי הגיאומטרי זה n פחות הדרגה של מטריצה מייצגת לפי S פחות למדה 1i, והוא תמיד גדול שווה מ-1. ועבור מטריצה איך זה יהיה? נכון, תת מרחב של Fn, והריבוי הגיאומטרי גם הוא גדול שווה מ-1, n פחות הדרגה של a מינוס למדה 1i. פולינום אופייני, עבור אופרטור הסימון למדה ID מינוס T, זה סימון כי פה יש אופרטורים, אם רוצים לחשב זה שווה לדטרמיננטה של למדה I פחות מטריצה מייצגת של T לפי איזשהו בסיס S של V, ואיך זה ייראה במטריצה? כמובן הדטרמיננטה של למדה I מינוס A. ערכים עצמיים וריבוי אלגברי שלו, ערך עצמי אם ורק אם שורש של פולינום אופייני, והריבוי האלגברי זה הריבוי כשורש בפולינום האופייני, ועבור מטריצה זה בדיוק אותו הדבר. לחסינה, מה זה אומר T לחסין ומטריצה לחסינה? אז הנה ההגדרה. T לחסין אם קיים בסיס של V כך ש-T לפי S אלכסונית, אפשר להציג אותו באמצעות מטריצה אלכסונית, לעומת זאת מטריצה לחסינה פירושו שהיא דומה למטריצה אלכסונית. בואו נזכר עכשיו במשפטי לחסון, משפטי אם ורק אם. T לחסין אם ורק אם קיים בסיס של V המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. במטריצה אותו דבר, קיים בסיס של Fn המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. או T לחסין אם ורק אם, סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-N. מי זה N? המימד של V. עבור מטריצה, לחסינה אם ורק אם, סכום ריבועים גיאומטריים שווה ל-N. מי זה N? המימד של Fn. והמשפט האחרון שלמדנו זה ש-T לחסין אם ורק אם לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. או עבור מטריצה בדיוק אותו דבר, לכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי. בשיעור הזה נתמקד בלחסון של מטריצה. A דומה למטריצה אלכסונית. בואו נתמקד בהגדרה הזו. אז הנה, ראינו שעבור מטריצה A מסדר N על N, הגדרנו לחסון כ. A נקראת לחסינה מעל F, אם היא דומה למטריצה אלכסונית D, שנמצאת ב-FNN, כלומר איברי האלכסון שלה הם נמצאים בשדה F. עכשיו שימו לב, מה זה אומר דומה למטריצה אלכסונית? בואו נשתול את ההגדרה של דומה בתוך ההגדרה הזו, ונקבל הגדרה שקולה. אם כך, מה זה אומר ש-A לחסינה? זה אומר ש-A לחסינה מעל F, אם קיימות P הפיכה ו-D אלכסונית ב-FNN, כלומר כל האיברים שם בשדה F, כך ש P מינוס 1 AP שווה D, והנה A דומה למטריצה אלכסונית. מי זאת המטריצה P? P נקראת P מלחסנת או מטריצה מלחסנת, ככה קוראים לה, P מלחסנת. רגע, אבל מי הם המטריצות P ו-D? A דומה לאלכסונית, A זו אלכסונית. מי זאת המטריצה P שעושה את הלחסון? איך מוצאים אותם? אז לגבי המטריצה D, טוב, זה לא כל כך בעיה, את זה אנחנו כבר בטוח יודעים. לגבי המטריצה D, כבר ראינו שהיא אלכסונית שבאלכסון שלה הערכים העצמיים של A. ולמה זה נכון? ברור, כי למטריצות דומות אותם ערכים עצמיים. רגע, מה הם הערכים העצמיים של מטריצה אלכסונית? איברי האלכסון. ולכן ל-A ול-D אותם ערכים עצמיים, לכן הערכים העצמיים של D הם איברי האלכסון והם הערכים העצמיים של A. זהו, מאוד פשוט.
אם כך, מה לגבי המטריצה המלחסנת? בדיוק בזה עוסק השיעור הנוכחי. אז אנחנו כבר יודעים את השם שלה, P מלחסנת. עכשיו ננסח משפט שיגיד לנו איך מוצאים אותה. אז הנה המשפט. יש לנו A מטריצה ריבועית עם איברים ב-F, לחסינה מעל F. אנחנו יודעים שהיא לחסינה. והיא דומה לאלכסונית D. כמובן ב-FNN. אזי, הנה מה אומר המשפט. סעיף ראשון מספר לנו מי זו המטריצה D. המטריצה D היא האלכסונית אשר באלכסון של הערכים העצמיים של A. טוב, את זה כבר ראינו. הסעיף השני אומר לנו מי זו המטריצה P. המטריצה P שנמצאת ב-FNN היא מטריצה הפיכה, אשר בעמודות שלה יש N וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית של A בהתאמה ל-D. מה זה אומר בהתאמה ל-D? מיד נביא. עכשיו אנחנו נוכיח את המשפט. כמובן, סעיף א' כבר ראינו, ואחר כך נוכיח גם את סעיף ב'. אז א' מאוד פשוט, מטריצות דומות, אותם ערכים עצמיים, הערכים העצמיים של האלכסונית הם אברי האלכסון, ולכן A דומה לאלכסונית D, אשר באלכסון שלה הערכים העצמיים של A, אותם ערכים עצמיים בדיוק. פה רואים אותם באלכסון, ולכן ברור לנו שהם גם הערכים העצמיים של A. כלומר, יודעים ש-A לחסינה, מצאתם ערכים עצמיים, שימו אותם באלכסון וסיימתם, מצאתם את המטריצה D. עכשיו צריך למצוא גם את P. סעיף ב' אומר לנו איך מוצאים את P. בואו נוכיח שזה אכן כך. את סעיף ב' אנחנו נוכיח בשתי דרכים. הדרך הראשונה באמצעות כפל מטריצות, הוכחה טכנית, נכפול מטריצות ונקבל את מה שרצינו לקבל. ההוכחה השנייה קצת יותר תיאורטית באמצעות מטריצת מעבר. הוכחה אחת טכנית, נעקוב אחרי החשבון וזה יצא. ההוכחה השנייה צריכה לעקוב אחרי המונחים והמשפטים שלמדנו בפרק 9 ובפרק 10. ולכן לכל אחד היתרון והחיסרון שלו, כל אחד אני מקווה יתחבר להוכחה שנוח לו. אנחנו כאן נראה את שתי ההוכחות. אז בואו נתחיל. אז ההוכחה הראשונה, כמו שאמרנו, באמצעות כפל מטריצות. שימו לב. אנחנו יודעים שהיא לחסינה. ראינו לפי משפט שזה אומר שיש בסיס של Fn המורכב כולו מוקטורים עצמיים של A. וזוכרים, הוקטורים העצמיים של A נמצאים ב-Fn. ולכן, בואו נבנה מטריצה P, אשר העמודות שלה הם הבסיס הזה שקיים כאן. אם A לחסינה יש בסיס כזה. הוקטורים האלה הם וקטורים ב-Fn, יופי, ניקח אותם, נבנה מהם מטריצה. נשים אותם בעמודות. למטריצה נקרא P. עכשיו שימו לב, אז P היא הפיכה, כי העמודות שלה הן בסיס של Fn, או מטריצה מסדר N ומדרגה N, מלא סיבות למה P היא אכן מטריצה הפיכה. עכשיו, מה העמודות שלה? אמרנו שהעמודות שלה הם וקטורים עצמיים של A. בואו נסמן אותם ב-UJ. אז מה אנחנו יודעים על UJ? נכון, לפי ההגדרה, זוכרים, UJ נמצאים ב-Fn, הם וקטורים עצמיים של A, וזה אומר שלכל אחד כזה קיים איזשהו סקלר למדה J ב-F, כך ש-AUJ שווה למדה J UJ. הם וקטורים עצמיים, וקטור עצמי הולך עם ערך עצמי. אז לכל עמודה כזו יש איזשהו מספר ב-F, אשר יקיים AUJ שווה למדה J UJ. נפלא. עכשיו, מצוידים באינפורמציה הזו, בואו נעשה חשבון. נחשב P-1 AP ונראה שאכן נקבל את D. שימו לב, הניסוח של המשפט אומר לנו מיהי המטריצה שהיא פוטנציאלית להיות מטריצה מלחסנת. אז אם הם כבר אומרים לנו, מה הבעיה? בואו נבנה מטריצה לפי מה שאמרו ונראה שהיא אכן מטריצה מלחסנת. וזה מה שאנחנו עושים פה. כל מה שנשאר עכשיו לעשות זה טכניקה של כפל מטריצות. אבל P-1 AP קצת קשה להראות. זה לכפול 3 מטריצות, זה מסובך. לכן בואו נכפול את שני האגפים משמאל במטריצה P. אם נכפול פה משמאל, P עם P-1 יהפוך ל-I, ונכפול גם פה, אבל משמאל, ויהיה לנו PD. ולכן נראה ש-AP שווה ל-PD. ואם אכן AP שווה ל-PD, תעבירו P לצד שני, כי היא הפיכה, והנה קיבלתם את ה-P המלחסנת. אז בואו נעשה את החשבון.
בואו נזכר שוב מה יש לנו. אנחנו רוצים להוכיח ש-P היא המטריצה המלחסנת. בנינו מטריצה P שכל עמודה שלה, UJ, מקיימת AUJ שווה למדה J UJ. עכשיו נעשה את החשבון. ש-AP אכן נותן PD. הנה AP. A כפול P. עמודות P הם UJ, U1, U2 עד UN. בואו נסמן U1 עמודה, U2 פה עמודה ו-UN עמודה. זוכרים איך כופלים מטריצה? A כפול מטריצה, מה יהיה בעמודה ה-J של המכפלה? נכון, A כפול עמודה הראשונה זה העמודה הראשונה, A כפול עמודה שנייה זה העמודה השנייה. לכן, העמודה הראשונה של AP תהיה A כפול U1, העמודה השנייה A כפול U2, העמודה האחרונה A כפול UN. רגע, AUJ שווה למדה JUJ, בואו נציב את זה פנימה. יש לי כאן למדה 1 U1 ולמדה N UN. אתה מציע לנו להוציא למדה מחוץ למטריצה? קצת בעייתי, הרי זו לא אותה למדה. כאן יש לי את למדה 1 בעמודה הראשונה, וכאן בעמודה השנייה יהיה לי למדה 2. מי אמר שזו אותה למדה? לו הייתה לי כאן אותה למדה, הייתי יכולה להוציא אותה החוצה. אבל אז היה יוצא לי AP שווה למדה P, זה אפילו לא מה שאני רוצה להוכיח. ובכל מקרה לא ניתן לעשות את זה, כי הלמדות הן לא בהכרח אותן למדות. הפתרון שלך לא עובד הפעם. אז מה נעשה? אני רוצה לשים לב למה שכתוב פה. שימו לב, למדה 1 U1 פירושו לקחת את העמודה הראשונה של P, U1, ולכפול בסקלר למדה 1. העמודה הראשונה זה העמודה הראשונה של P כפול למדה 1. מהי העמודה השנייה? נכון, העמודה השנייה תהיה U2 כפול למדה 2. זה לכפול את העמודה השנייה, אבל רק אותה, בסקלר למדה 2, וכן הלאה. רגע, בואו נסתכל שוב. הנה מה שכבר היה לנו. למדה 1 U1, למדה 2 U2, למדה N UN, זו התוצאה של AP. עכשיו, איך אנחנו יכולים לקבל מ-P, לכפול רק את העמודה הראשונה של P בלמדה 1? מהו החשבון שעושה את זה? מקווה שאתם כבר יודעים לענות על השאלה הזו, זה הרי כפל מטריצות, נכון? אם אנחנו רוצים לעשות את הפעולה הזו, אנחנו צריכים לקחת P כפול למדה 1, 0, 0, 0. אם ניקח את המטריצה P ונכפול בעמודה כזו, מה נקבל? נכון, נקבל שכפלנו רק את העמודה הראשונה של P בלמדה 1. לכן כדי לקבל למדה 1 U1, אני צריכה לקחת את המטריצה P, וכאן אני רוצה לכפול רק את העמודה הראשונה בלמדה 1. לכן אני לוקחת כאן את העמודה הראשונה למדה 1 פעמים, העמודה השנייה לא לוקחת, וכן הלאה. ולכן פה כתוב לי למדה 1 וכל השאר אפסים. P כפול למדה 1, 0, 0, בתוצאה ייתן לי כאן את העמודה למדה 1 U1. בואו נעשה עוד אחד כזה. איך מקבלים את העמודה השנייה של P כפול למדה 2? נכון, לוקחים את P וכופלים ב-0 למדה 2 והכל 0. בואו את העמודה הזו נכתוב כאן כדי לקבל למדה 2 U2. הנה, מה המשמעות של העמודה הזו? העמודה השנייה בתוצאה תהיה 0 עמודה ראשונה, למדה 2 עמודה שנייה, 0 פעמים שאר העמודות. לכן בסך הכל העמודה השנייה של התוצאה, P כפול זה, נותן למדה 2 U2, בדיוק מה שרצינו לקבל. באופן כללי, אם אני רוצה לקבל ב-AP, הנה AP, את העמודה ה-J, אני צריכה לכפול את המטריצה P בעמודה מהצורה למדה J במקום ה-J וכל השאר 0. וככה ממשיכים הלאה עד העמודה האחרונה. איך מקבלים ב-AP את העמודה למדה NUN, כופלים את P בעמודה 0 ולמדה N בסוף. המכפלה של המטריצה הזו במטריצה הזו תיתן לי בדיוק את המטריצה הזאת. רגע,
מי זאת? P. ומי זאת? האלכסונית שבאלכסון הערכים העצמיים של A. לפי סעיף א', זו בדיוק המטריצה D, והנה קיבלנו PD. לקחנו A, כפלנו ב-P, מה יצא בסוף? P כפול D. זהו, זה בדיוק מה שרצינו להוכיח. איך הוכחנו? על ידי כפל מטריצות. עכשיו נעבור להוכחה השנייה, באמצעות מטריצת מעבר. פה צריך לעקוב אחרי המונחים, המושגים והמשפטים שכבר ראינו. אז בואו נתחיל את זה. אז יש לי מטריצה A מסדר n על n, ונבחר אופרטור. אם אנחנו רוצים מטריצת מעבר, אנחנו צריכים אופרטור. בואו נבחר את האופרטור הליניארי T מ-Fn ל-Fn, המוגדר על ידי T של V שווה ל-AV. זוכרים? אם יש לי מטריצה ואני רוצה לעבוד עם אופרטור, זו הדרך לעבור ממטריצה לאופרטור. מגדירים TV שווה ל-AV, כש-T הוא אופרטור מ-Fn ל-Fn. עכשיו נעבוד עם אופרטור T. אנחנו יודעים שבמקרה הזה A זו המטריצה T לפי E, כלומר A מייצגת את T לפי הבסיס הסטנדרטי של Fn כמובן. ראינו גם ש-T לחסין, אם ורק אם, המטריצה מייצגת שלו לחסינה. אחת המטריצות המייצגות לחסינה, T לחסין. רגע, אבל נתון לנו ש-A לחסינה, ולכן עם A לחסינה אנחנו יודעים ש-T לחסין. מה זה אומר ש-T לחסין? זוכרים את משפטי הלחסון? זה אומר, לפי ההגדרה, משפטי הלחסון יבואו בהמשך. עכשיו אנחנו צריכים את ההגדרה. מה אומרת ההגדרה עבור אופרטור לחסין? זה אומר שקיים בסיס B של V, אבל V אצלנו הוא Fn, כך שהמטריצה המייצגת אותו, T לפי B, היא אלכסונית. אלכסונית, בואו נקרא לה D. אז לפי המשפט שראינו, מה מתקיים? מטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B שווה ל-P מינוס 1, מטריצה מייצגת לפי E כפול P. רגע. T לפי B אמרנו זה D. T לפי E אמרנו זה A. נכון? נציב, ומה כתוב פה? להגיד T לפי B שווה P מינוס 1 TEP, זה בדיוק כמו להגיד D שווה P מינוס 1 AP. אז הנה ה-A שלנו שדומה לאלכסונית. עכשיו ננסה להבין מי זאת המטריצה P שכתובה כאן. P היא מטריצת המעבר מהבסיס E לבסיס B. זוכרים? כשאנחנו כותבים P מינוס 1 TEP, המטריצה P היא מטריצת המעבר מהבסיס E לבסיס B. עכשיו, במונחים של T, אנחנו יודעים מי זו המטריצה P. בואו נתעמק בטיפה, שוב בואו נזכר מה יש לנו. T לפי B זה P מינוס 1 TEP, נציב D ונציב A, נקבל D שווה P מינוס 1 AP, כש-P מטריצת המעבר מ-E ל-B. אז בואו נבנה את המטריצה P. טוב, E הוא הבסיס הסטנדרטי. לכן למציאת P צריך לכתוב, זוכרים מה זה אומר לכתוב? לכתוב את המקדמים של עברי B בעמודות P. מטריצת המעבר מסטנדרטי לאחר, כותבים אחר בעמודות. האחר אצלנו זה B, בסיס שמורכב מוקטורים עצמיים. ולכן עמודות P הם בדיוק הבסיס B של וקטורים עצמיים. למה? כי זה בסיס של Fn, ולכן המקדמים פה זה בעצם הוקטורים עצמם. כלומר, עכשיו אני יודעת מי זאת המטריצה P. במטריצה P העמודות הן בדיוק הוקטורים העצמיים של T. רגע, אבל אני רוצה וקטורים עצמיים של A, אז עוד לא סיימתי. אנחנו עכשיו צריכים לעבור מ-T חזרה ל-A. טוב, בואו נעבור. אם A מייצגת את T לפי איזשהו בסיס, מה הקשר בין וקטור עצמי של T לוקטור עצמי של A? הוקטורים של A נמצאים ב-Fn, והקשר שמתקיים הוא, אם יש לי V וקטור עצמי של T, הקשר הוא ש-V לפי E שווה U. כלומר, וקטור עצמי של A הוא וקטור קורדינטות לפי הבסיס E של V. אבל רגע, אנחנו יודעים ש-E הוא בסיס סטנדרטי של Fn,
כשיש לנו בסיס סטנדרטי של fn, וקטור קורדינטות לפי סטנדרטי זה הוקטור עצמו, ולכן v לפי e זה בעצם v, אבל זה שווה ל-u, אז קיבלנו ש-v שווה ל-u. במילים אחרות, עמודות p הם n וקטורים עצמיים בלתי תלויים של t, אבל הם שווים בדיוק לוקטורים העצמיים של a. ולכן, מה יש לנו בעמודות המטריצה p? בדיוק n וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית של a. וברור לנו שהמטריצה p היא הפיכה, כי היא ריבועית עם עמודות בלתי תלויות, כי היא מסדר n ומדרגה n, מלא שיקולים למה p הפיכה. וזה כמובן מסיים לנו את ההוכחה בשתי דרכים שונות. מקווה שהתחברתם לאחת מהדרכים האלה. בואו נראה דוגמה. אז הנה לנו מטריצה A, כבר ראינו אותה בעבר, אנחנו יודעים מה הפולינום האופייני, כבר חישבנו אותו בעבר, עכשיו נתמקד בלחשב וקטורים עצמיים. אז יש לי, למדה 1 זה מינוס 2, למדה 2 זה 4, אנחנו רואים את זה פה. בואו נמצא וקטורים עצמיים עבור מינוס 2. מה פותרים? מינוס 2i מינוס a כפול x שווה 0, או תכפלו הכל במינוס 1, תקבלו 2i ועוד a כפול x שווה 0. אז a ועוד 2i, שימו לב לא לשכוח את עמודת האפסים, כדי שנזכור לפתור מערכת משוואות בסוף. הנה המטריצת מקדמים, נדרג, אני כבר עושה את הדירוג, מקבלים את המשוואה הזאת, נרשום את המשוואה, x מינוס y ועוד z שווה 0, נפתור אותה, x שווה ל-y מינוס z, ונרשום פתרון כללי, x, y, z שווה. במקום x, y מינוס z, y ו-z חופשיים, נוציא y ו-z החוצה, ונקבל בסיס למרחב העצמי של למדה 1 שווה מינוס 2 הוא 1, 1, 0, מינוס 1, 0, 1. בסיס למרחב העצמי. סיימנו לטפל במינוס 2. נעבור לטפל ב-4. אז הנה, מה פותרים הפעם? 4i מינוס a כפול x שווה 0, או על ידי כפל במינוס 1, a מינוס 4i x שווה 0. יותר קל לחשב בצורה הזו. אז הנה, a מינוס 4i, שוב לא לשכוח את 0. זאת מטריצת המקדמים. זה מה שמקבלים אחרי דירוג. נרשום לעצמנו את המשוואות, נפתור אותם. x שווה חצי z, y שווה חצי z, פתרון כללי, חצי z, חצי z, z. נוציא חצי z החוצה, שישארו לנו מספרים שלמים. 1, 1, 2, ולכן בסיס למרחב העצמי של 4 הוא 1, 1, 2. זהו. עכשיו יש לנו ערכים עצמיים, והבסיסים למרחבים העצמיים הם הנה של מינוס 2 והנה של 4. זכרו, ייחוד הבסיסים תמיד קבוצה בלתי תלויה, ותהווה בסיס ל-R3. ולכן, קודם כל שמים לב שלכל ערך עצמי ריבוי אלגברי שווה ריבוי גיאומטרי, ולכן A לחסינה. ריבוי אלגברי של מינוס 2 זה 2, ריבוי גיאומטרי 2. ריבוי אלגברי של 4 זה 1, ריבוי גיאומטרי 1. לכן לחסינה. אתה מציע להשתמש במשפט לחסון אחר. סכום ריבועים גיאומטריים הוא 3. נכון, יש לנו 3 משפטי לחסון. כולם ימים ורקים וכל אחד עומד בפני עצמו. במה משתמשים? במה שמתאים ובמה שנוח. עכשיו בואו נבנה את P ו-D. D באלכסון שלה ערכים עצמיים. P בעמודות שלה וקטורים עצמיים. אבל צריכה להיות התאמה. מה זה התאמה? עמודה J של P היא וקטור עצמי של הערך העצמי במקום ה-J באלכסון. ראיתם? ככה יצא כשכפלנו את המטריצות. לכן, הנה P, שתי העמודות הראשונות והעמודה השלישית. הנה. שני אלה וקטורים עצמיים של מינוס 2, לכן מינוס 2 באלכסון פה. זה וקטור עצמי של 4, ולכן ה-4 הוא האחרון. כלומר, ההתאמה הולכת כך. אם אלו וקטורים עצמיים של מינוס 2, שתי העמודות הראשונות, אז שני עברי האלכסון הראשונים הם הערכים העצמיים שמתאימים לשתי העמודות הראשונות. אחרי זה יש לנו וקטור עצמי של 4, אז האיבר כעמודה שלישית, אז האיבר השלישי באלכסון יהיה הערך העצמי שמתאים לוקטור העצמי בעמודה השלישית. לא משנה איזה בונים קודם, קודם את D ואז את P, או קודם P ואז את D, לא משנה. מה משנה? ההתאמה. העמודה ה-J פה היא וקטור עצמי של איבר באלכסון במקום ה-J כאן. זהו חברים. שימו לב שמתקיים גם
שאם ניקח את המטריצה P וניקח את המטריצה D וניקח את המטריצה A ונבצע את הכפל P מינוס 1 AP, נקבל את D. ובאופרטורים מה זה אומר? באופרטורים זה אומר שהמטריצה מייצגת את T לפי הבסיס B, הבסיס B זה איחוד הבסיסים, והמטריצה המייצגת היא האלכסונית D. שווה, המטריצה הזו שווה, ל-P מינוס 1 TE, המטריצה המייצגת לפי סטנדרטי, שזה A, כפול P. רגע, ומי זו המטריצה P? המטריצה P היא מטריצת המעבר מהבסיס E לבסיס B. איך מקבלים אותה? כותבים את B בעמודות, כותבים את B בעמודות. והנה אתם רואים גם עבור אופרטור וגם עבור מטריצה, שאכן D ו-P נראות כך. זהו חברים, סיימנו להפעם. תודה רבה לכם.